טוב, שלום לכולם, שמי שרון ואני מנהלת פדגוגית בעמותת Space.il. אם אפשר לשים לי את המצגת. תודה. אז אני באתי בעצם לספר לכם ולחשוף בפניכם את תוכנית החדשה שאנחנו עובדים עליה במרץ בשנה האחרונה לחטיבות ביניים, תוכנית Space.up. אבל אני אתן אולי איזשהו רקע קצר לפני, ואני אגיד שאנחנו נחשפנו היום לכל כך הרבה פרויקטים מעניינים שקורים בתחום החלל ובכלל, ובאמת אחד האתגרים שלנו כאנשי חינוך זה איך אנחנו, מה אנחנו עושים עם זה? איך אנחנו מנגישים את כל הדבר הזה, תחום החלל שנראה רחוק ונשגב כל כך, לילדות וילדים, וזה באמת אחד הדברים שגם באמת בפאנל של בר שהתייחסתם אליו, וזה אחד הדברים שאנחנו מאוד מאוד מתעסקים איתו בעמותה. ובתוכנית הנוכחית. אז אני אגיד אולי כמה מילים על העמותה, העמותה שנוסדה אי שם במסגרת תחרות של גוגל לונר אקס פרייס, ובעצם ב-2019 עשינו היסטוריה כאשר בראשית אחת הגיעה אל אדמת הירח והפכה את ישראל למדינה השביעית שהגיעה אל הירח, ובאמת מעבר להישג ההנדסי והמדעי, ההישגים המדהימים האלה, ההישג המשמעותי היה אפקט בראשית שנוצר, והשפעה והשראה על כל כך הרבה ילדות וילדים שהיו חלק ככה צפו, ראו, היו איתנו ככה בהתרגשות הגדולה סביב המשימה הזאת. והיום אנחנו עובדים על משימת בראשית 2, משימה שהיא הרבה יותר מאתגרת ומורכבת, משימה שבעצם חללית שמורכבת למעשה משלוש חלליות, ממקפת ומשתי נחתות, כאשר המטרה היא להגיע אל הירח, בעצם כיחידה אחת, ואז מהמקפת ייפרדו שתי הנחתות וינחתו אחת בצד הקרוב ואחת בצד הרחוק של הירח, והמקפת החינוכית, המקפת בעצם תמשיך להסתובב סביב הירח במשך כמה שנים. ובעצם בראשית 2 היא למעשה היא פלטפורמה, היא פלטפורמה גם למדע, מבחינתנו היא גם למדע, היא נושאת עליה מגוון רחב של ניסויים מדעיים, וגם לחינוך. אנחנו רואים פה איזושהי הזדמנות, יש לנו לחבר בעצם ילדות וילדים דרך משימת חלל אמיתית, פורצת דרך, משימת חלל עמוק פה בישראל ובעולם. המטרה שלנו זה כאמור באמת לטפח את הסקרנות הטבעית של הילדים ואת המוטיבציה שלהם. השילוב הזה של האינטרדיסציפלינריות של תחום החלל, יש פה מגוון רחב של מקצועות מדעיים והנדסיים שרלוונטיים פה במשימה, יחד עם חיבור למשימה שהיא אמיתית, מעלה מאוד את המוטיבציה ואת העניין בעצם בלמידה, אוקיי? יש לנו פה, באמת, העניין הזה שיש פה משהו אמיתי, ומעבר לבאמת תרגילים שאנחנו יודעים לעשות עם ילדים. משימת בראשית היא תומנת בחובה לא מעט אתגרים הנדסיים, שאפשר להנגיש אותם לילדים, שאנחנו רוצים להנגיש אותם בעצם. אם זה בתכנון ובפיתוח החללית, הבדיקות, איך אנחנו מכינים אותה לשיגור, איך אנחנו מגיעים לירח, המסלול שלנו, איך הגעה לירח, ההכוון, איך אנחנו נוחתים, ראינו שזה בכלל לא טריוויאלי, כל אתגר הנחיתה. אז באמת לקחת את האתגרים האלה, לצד זה יש גם את האתגרים המדעיים, מה מעניין אותנו לחקור כאשר אנחנו נגיע לירח? איזה ניסויים מדעיים, איך אנחנו הולכים בכלל לבצע אותם ככה מרחוק. אז באמת נוצרת לנו פה, החיבור בעצם של כל האלמנטים האלה יוצרים לנו איזושהי הזדמנות מאוד מאוד יוצאת דופן. ומתוך זה נולדה התוכנית הזאת, היא תוכנית שמיועדת לחטיבות ביניים, שעוסקת בהנדסת חלל, שבעצם המטרה שלה היא להנגיש ולחבר, בעצם לחבר את התלמידים, את הילדים, למשימה הזאת ובכלל לתחום של הנדסת החלל. התוכנית מורכבת משני חלקים. חלק ראשון הוא קורס אינטראקטיבי שנותן רקע בהנדסת חלל, כדי שיהיה להם את הידע הדרוש לקראת השלב השני של משימת המחקר, שבעצם בשלב השני תלמידים ממש יתחברו ויקחו נתונים מהחללית, שהגיעו מהחלל, ויבצעו איתם מחקרים מדעיים. אוקיי? כל זה כמובן יהיה בליווי שלנו, של העמותה, ליווי מקצועי. תוכנית שהיא באמת כוללת מאוד עשירה מבחינת תוכן וכוללת מגוון רחב של נושאים. אנחנו שמים דגש לא רק על הידע התוכני, אבל גם על מיומנויות, אם זה מיומנויות של למידה עצמית והכוונה עצמית בלמידה, וחשיבה ביקורתית וחשיבה יצירתית ושיתופיות. אז באמת ככה
שמים פה דגש, אנחנו נוגעים במגוון רחב של דברים. אני אגיד גם שיש הרבה תכנים שהם בהלימה לתוכנית הלימודים במדע וטכנולוגיה בחטיבה, ויש גם הרבה נושאים שהם העמקה והרחבה והרבה מעבר. זהו, בחלק השני אז אנחנו מפתחים כאמור ממשק שינגיש את הנתונים שהגיעו מהחלל. התלמידים יוכלו ממש להתחבר, לדלות את הנתונים בעצמם. אנחנו נלמד אותם חלק מהקורס, איך אנחנו קוראים את נתוני הטלמטריה, מה אנחנו יכולים לעשות איתם, איזה נתונים מגיעים מהחלל. למשל, אנחנו מדברים על נתונים של מצב החשמל בחללית, טעינה של הסוללה, טמפרטורות, נתוני הכוון, נתוני מסלול. אז באמת ככה לחשוף אותם לכל המידע הזה ומה הם יכולים לעשות. אנחנו מדברים גם על נתונים מבראשית, אבל עד אז אנחנו גם נחבור למשימות ירח או משימות חלל עמוק נוספות, והם יהיו גם כן חלק מהתוכנית הזאת. אז אני אראה לכם איזושהי טעימה מאיך הדבר הזה נראה. אני יודעת שככה יש לי עוד קצת פחות משתי דקות. אני אגיד שאנחנו מפתחים את הפלטפורמה הזאת יחד עם קומפדיה, שהם חברה שמתמחה בפיתוח תוכנות הדרכה חינוכיות, והם השותפים שלנו בתהליך. אז יש לנו פה איזושהי הדמיה, בעצם של הפלטפורמה, אפשר לראות, אנחנו יוצאים לאיזשהו מסע בחלל, לכל ילד וילדה מקבלים את שם משתמש וסיסמה משלהם, והם נכנסים ויש להם את המסע שלהם, יש סביבה כיתתית, כל מורה גם יכול לעקוב ולראות מה עשו התלמידים ואיך הם מתקדמים. התוכנית בנויה מ-13 פרקים, אנחנו רואים פה איזשהו פרק לדוגמה שעוסק בהיסטוריה של האדם לחלל. כל פרק מתחיל עם איזשהו סרטון שנותן לנו קצת רקע על הנושא. אפשר קצת אולי להנמיך את הסאונד ואז אני אשמעו אותי ככה במקביל. המרוץ לחלל על ציר הזמן. יש לנו סרטון שנותן רקע על הנושא. כאן אנחנו מתחילים מהמרוץ לחלל וסוקרים אירועים מרכזיים בהתפתחות האנושית שלנו בחלל, החל מהמלחמה הקרה ועד לפרויקטים משותפים בינלאומיים כיום, פרויקטים של חלל חדש. אחרי כל אחד מהפרקים, אחרי כל סרטון, סליחה, יש לנו מגוון רחב של פעילויות. אנחנו עוד רגע נראה גם טעימה מהפעילויות. אני אגיד בינתיים ש... משפט אחרון, שני משפטים אחרונים, אני אגיד בינתיים שבעצם יש מגוון רחב של פעילויות, גם פעילויות אישיות וגם פעילויות קבוצתיות. יש לנו לוח, אפשר לראות פה למעלה, יש איזשהו, לא עובד הלייזר, יש לוח שיתופי, יש פלטפורמה כיתתית, שבעצם שם הם יכולים ככה להגיש ולהיחשף לדברים של חברים שלהם. אנחנו נתקדם כי אין לנו הרבה זמן. זהו, אז אנחנו עכשיו יוצאים באמת לפיילוט, ובאי הכנס מקבלים את זכות הראשונים להשתתף בפיילוט שאנחנו הולכים לצאת איתו ממש בקרוב. לא נדרש להשקיע הרבה, שעתיים עד ארבע שעות בשלב הראשון, אבל נדרש כן כמובן מחשבים, להשתתף בהדרכה מקוונת ולמלא לנו שאלונים. מוזמנים להצטרף, לסרוק אם אתם מעוניינים לקחת חלק, ואנחנו נבחר בעצם את הנבחרת שתצא איתנו לפיילוט, וכמובן מי שפה בכנס אז מקבל את זכות הראשונים. תודה רבה.